היי, אנחנו דוב לדעת. אנחנו הוצאה לאור שמוציאה לאור ספרים ומשחקי קופסה, אבל הפעם אנחנו פה כדי לצאת להרפתקה חדשה. מאוד מאוד חשוב לנו לעשות דברים שעונים על איזשהו צורך של הלקוחות שלנו ושל השוק, ושמנו לב שאחד הדברים שממש חסרים זה פאזלים של אמנות ישראלית. זה בדיוק החור שהחלטנו למלא. אספנו 5 אמניות מדהימות איתנו, ויצאנו לדרך עם 5 פאזלים מקוריים של האמניות טלי רזניק, יעל נתן, מאיר אדומיר, נועה קץ ורוני יופה. בקמפיין הזה באנו לבדוק האם באמת יש לזה ביקוש. הפאזלים בקמפיין הם במחיר אטרקטיבי, בעיקר כי אנחנו רוצים לראות שיש מספיק בתים שיאמצו אותם. אם הקמפיין הזה יצליח, המטרה היא להמשיך את הסדרה הזאת בעתיד, להוציא עוד איורים וציורים, לעבוד עם עוד אמנים ואמניות, ובעצם ליצור הזדמנויות חדשות לקידום האמנות הישראלית בארץ. אז אנחנו מזמינים אתכם ואתכם להצטרף אלינו להרפתקה הזאת, יחד איתנו ליצור סדרת פאזלים מקורית, צבעונית, 100% ישראלית וסופר מגניבה.